נו? זהו משיח, אפשר. המשקה המוכר, האהוב, הידוע. נו באמת, מה זה הדבר הזה? תראי, עליי אי אפשר לעבוד. משיח, אני כאן. תראי, עליי אי אפשר לעבוד. אלוהים חנן אותי בכך עין ואוזן רגישים יותר משל האדם הממוצע. דו, פז מז'ור. לואיס ביטון, מתאר אוויר טורקי. כמו חיישן אני חש ומוחש. רס אל חנות, רס אל סטן. נקטרינה, ביצה חומה. אני פשוט חד יותר. משי או קשמיר רך, נייר לטש. עובד ברזולוציות מאוד קטנות. 1000 פאים, קרם לחוט. אפשר לקרוא לזה חוש שישי. רמברנד, פוסטר מתחנה מרכזית. או שבי, שרקן, גוזל של אלבטרוס. ועכשיו משיח? אין הבדל. תוריד את הכיסוי. אתה לא רואה את ההבדל? טלוויזיה, אינטרנט, טלפון, מה ההבדל? הטריפל של סלקום זול יותר. לא הכל בחיים זה כסף. סלקום מציגה את סלקום טריפל, הטריפל הכי משתלם בישראל. גם סלקום TV, גם אינטרנט עד 40 מגה וגם קו טלפון ביתי רק ב-149 שקלים לחודש למשך שנה. בהצטרפות סלקום.